החודש הראשון, כמו שאמרתי לכם, היה אמור להיות אוקטובר, אבל אנחנו, כנראה שהוא יהיה מרץ. כאן בעצם, אני אספר לכם קצת על איך בעצם הדבר הזה מתבצע. יש חבילות עבודה, Work Packages, והששת המטרות שציינתי זה פחות או יותר ששת החבילות עבודה שנמצאות בפרויקט. כל חבילת עבודה כזו היא מחולקת בפנים ל-deliverables, שאותם בעצם אנחנו צריכים לדלבר, לבצע ולהביא. וכאן אתם יכולים לראות כאשר X זה משהו שמתבצע אצלנו, ו-0 זה משהו שמתבצע אצל השותפים האירופאים. אז לדוגמה, אם אנחנו נסתכל בקונסורציום מיטינג, ב-8.1, בפגישות הקונסורציום, אנחנו יכולים לראות שיש לנו 4 פגישות במהלך הפרויקט, כאשר 3 הפגישות הראשונות מתבצעות כל אחת בארץ אירופאית אחרת, אצל שותפה אחרת, והפגישה האחרונה מתקיימת אצלנו. ככה בעצם אנחנו קוראים את המפה הזו. יש כאן משבצות שגם X וגם עיגול נמצאים ביחד, וזה אומר שהדברים מתבצעים במקביל בשני המקומות, גם בארץ וגם בחו"ל. על כל שורה כזו יש אחראי, והאחראי הזה מוגדר בפרויקט, ובאמת האחראי מוגדר בהתאם למה שסוכם עם כל אחד מהשותפים. זה נהיה קשה מדי לשים פה יותר מדי פרטים, אבל מכיוון שאני חושבת שחוץ מיור בראודה שלא הצלחתי לשלוח להם, לכולם יש את ההצעה, ואני אשלח שוב פעם אחרי, אז אתם תוכלו לראות מי אחראי בדיוק על מה, וכמובן שאתם יודעים את זה גם מכיוון שכתבנו ביחד את ההצעה, ואז בעצם בכל משבצת כזו גם כתוב מה התקצוב ומה הימי עבודה שצריכים להיות מוקדשים למשימה הספציפית הזו, ומה התוצאות שצריכים להעביר. האם זה בסופו של דבר צריכה להיות איזושהי חוברת שאתם מעבירים, איזשהם מצגות של הקורס, דוח, נסיעה לחו"ל, פגישה. לכל אחד כזה באמת יש את התוצאות שלו, ויש את כמות שעות העבודה, את הזמן, מתי מתחילה המשימה, ברמות של חודשים, חודש ראשון, חודש שני, ומתי היא מסתיימת. ובסופו של דבר באמת המטרה היא לייצר איזושהי מערכת שבאמצעות הסיוע שלנו בניהול תנהל את עצמה בכל מוסד ומוסד, ובאמת האנשים שנמצאים פה אלו אנשים שיובילו ויעשו דיסמינציה של התוצאות במוסד שלהם וגם מחוץ לו, ואפשר לראות, לא הבאתי כאן, אבל באמת חלק מהאנשים אפילו בתחילת ה-PR במוסדות, כמו לדוגמה חולון, כבר עשו עבודה מאוד יפה והעבירו הלאה את מהות הפרויקט ואת ההשתתפות של המוסד. אני חושבת שעכשיו הייתי רוצה לעשות סבב נוסף ביניכם, וככה אני גם אקח לי פה דף ואני ארשום את השאלות שיש לכם במהלך הסבב הזה, וגם שתהיה לכל אחד ואחת מכם את ההזדמנות להגיב ולדבר. סבבה? יאללה, פרופסור גדי גולן. אני חייבת להגיד שבאמת בפרויקט הזה, אני צריכה להגיד על כל אחד משהו. אז גדי היה תמיכה נפשית, כי באמת עברנו הרבה, ויהודה קצת הדגיש את זה. לדוגמה, בתחילת הפרויקט הייתה מעורבת כאן חברת ייעוץ, שעקב חוסר נאמנותה וחוסר תוצאות נפרדנו לא כיעדים. לא סתם שאין כאן אוניברסיטאות. אני חושבת שעשינו הכל, והכל כולל ההתיישבות שלי במשרד של יהודה, ופשוט היה לנו שותפים, ששותפים מאוד רצו, גם באוניברסיטה העברית, גם בבן-גוריון, גם בתל אביב, מאוד רצו לשתף איתנו פעולה, תקשיבו טוב לזה. והאדמיניסטרציה פשוט לא רצתה כתוצאה מכל מיני דעות קדומות, והגעתי למצבים ממש מביכים שהכרחתי את נשיא המכללה להתקשר לרקטורים של אותם המוסדות ולהגיד, כאילו רק תיכנסו, אף אחד לא מבקש מכם אפילו להשקיע דקה, בואו תנו לנו באמת, ופשוט לא רצו להיכנס איתנו, למרות שהשותף רצה וכבר כתב חלק מהצו, ובאמת זה היה מאוד קשה, ועכשיו אני מאוד שמחה שהם אוכלים את הכובע. כן, אז גדי היה תמיכה נפשית בכל התהליך הזה, זה היה תהליך ארוך ומייגע. עכשיו, ההגשה.
אז קודם כל תודה, ואני באמת מברך את כולם. הייתי רוצה, לפני שאני מתייחס אפילו לפרויקט הזה, הייתי רוצה לדבר למל"גים שבחבורה, ורק קדימון קטן, זה המשך לדבריו של יהודה. יש עכשיו את הנושא הזה של מרכזי המצוינות. המדינה הודיעה שמרכזי המצוינות ינוהלו אכן על ידי האוניברסיטאות, אבל הן חייבות לשתף את המכללות. אני מודיע לכם, הם מסרבים בכוח, הם לא מוכנים לקחת אוניברסיטאות, מכללות, הם רוצים את כל הקופה אליהם. ואני רוצה לומר לכם... תגישו בג"ץ כמונו. אני לא רוצה להגיע לבג"צים, אבל הם אומרים, stay away, אל תתקרב, עזוב את זה, זה לא עניינך, זה עניין של הגדולים, זה עניין של האוניברסיטאות. ואני שולח את המיילים ואני אומר, לא, אני רוצה, זה רשום, אני מביע את רצוני. אני רוצה לשתף את הפקולטה על ההנדסה שלי, קחו אותי. אז קחו את זה בחשבון, ולא לתת להם את מרכזי המצוינות האלה אם הם לא ישתפו את המכללות. העניין הוא ממש חמור, הם מנובלים. עכשיו, לעניין שלנו, מוחלט. מה? אתה מוחלט. לא, זה נכון, ואנחנו מתוסכלים עמוקות מזה, תשומת לב מל"ג. אני יודעת שאתם קשרי חוץ, זהו, רק רציתי להגיד ש... יש פה תסכול מצטבר של כל הגורמים. אפשר רק להעיר זאת אומרת, זה קרה לי גם בישיבה קודמת, שאנשים, היה להם גם בטן מלאה וגם בטן ריקה על המל"ג. זאת אומרת, זה נהנה וזה לא חסר. אז כמובן, אנחנו שומעים את ההערות האלה, אבל צריך לזכור שאנחנו יחידה לקשרי חוץ, ואין לנו השפעה על יו"ר ות"ת, וגם לא על מנכ"ל מל"ג ות"ת, על כמה שהיינו רוצים. אנחנו יכולים להעביר את המידע הזה הלאה, אבל המטרה העיקרית זה באמת לקדם שיתוף פעולה בין המוסדות. ובשביל זה אנחנו פה, אנחנו מאוד שמחים על הסיטואציה הזאת, שזה משהו, לדעתי, כשלעצמו חדשני וטוב מאוד, ואני מקווה שנוכל ממש להתקדם ולפתח את זה. לפרויקט עצמו, רציתי לומר מילת הקדמה. אני חושב שלא הרבה אנשים פה יודעים על הנושא של חשיבה המצאתית, אז אני רוצה מילה על החשיבה המצאתית ואחרי זה על היישום שלה. אנחנו מחנכים, רוב המוסדות פה מחנכים מהנדסים צעירים. ההנדסה היא אומנות הפשרה. אנחנו מלמדים אותם להגיע לפשרות, לפתרונות טכנולוגיים שהם פשרתיים. החשיבה המצאתית היא שונה. אני רוצה לתת רגע דוגמה ולהסביר את הדברים. אם הייתי אומר לכם, וכאן אפילו לא צריך להיות מהנדס לצורך העניין, אם הייתי אומר לכם שאתם אמורים לחצות נהר, והנהר הזה מימיו גועשים, שוצפים, קוצפים, ואתם מחרפים את נפשכם כדי לחצות את הנהר. אם אני מביא את הבעיה הזאת למהנדסים, או לכל אחד מכם, מה הייתה התשובה הספונטנית של כל אחד מכם? מה תעשה? אתה צריך לחצות את הנהר ולהישאר בחיים. מה לעשות? גשר? מהנדס בני גשר. גשר, מטוס, מסוק, וכך הלאה. זאת אומרת, אלה פתרונות פשרתיים, כך אנחנו מחנכים את המהנדסים, כך כולכם חונכתם מלידה, והתשובה הספונטנית היא כזאת. אבל זה כמובן לא נכון. הפתרון צריך להיות, התשובה ההמצאתית צריכה להיות לקחת את המערכת, להשתמש בכוחותיה שלה, ולהביא פתרון ללא הוספת משאבים חיצוניים, לא גשר, לא מטוס, לא אונייה. כלומר, מה יש, זה מה שיש, תשתמש בו ותרתום אותו לטובתך. זה נשמע קצת ארטילאי. שמעתי מחבר סיפור מאוד מעניין שנראה לי המצאתית לפי הגדרה. והסיפור הוא כדלקמן. לאיש יש בית פרטי, יש לו חצר, ויש לו בחצר כלב, כלב גדול, כדי שהכלב לא יברח, בנה לעצמו גדר. והכל בסדר והכל מתנהל טוב, והכלב לא בורח מהגדר וכולם הפי. ויום אחד הוא קיבל משימה, היה צריך לאפסן, לשמור לחברים, כלב קטן למשך תקופה קצרה. והכניס אותו לחצר שלו, והכלב הקטן כמובן מיד התפלח דרך החורים בגדר וברח. מה הפתרון? אז מה כל אחד אומר ספונטנית? כדי שהכלב הקטן לא יברח, מה נעשה? נקטין את החורים בגדר. נעשה גדר כזאת, גדר כזאת. הכל עולה כסף, הכל מתוחכם, הכל פשרתי, כי אתה מתפשר עם מציאות, וכמובן זה לא חשיבה המצאתית. החשיבה המצאתית היא לא לעשות שום שינוי, ועדיין שהכלב הקטן לא יוכל לברוח.
אפשר לתת לכלב הגדול לאכול את הכלב הקטן. לא, פשוט לתת לו לשמור עליו נראה לי. אתה משנה את תנאי המערכת, כלומר... למה לאכול אותו? המערכת צריכה להיות בתפקוד מרבי, כלומר הכלב הגדול צריך להיות גדול, הקטן צריך להיות קטן, והם שניהם צריכים להיות הפי. כלומר... אתה חושב כמו מהנדס, אני חושב כמו פסיכולוג. מה שהוא עשה, אגב, למורת רוחו של הכלב הקטן, קשרו אותו, והכלב הקטן התחיל לבכות, ולא רצה להיות קשור. חשיבה המצאתית, מה שעושה, מביאה את הבעיה, מנתחת אותה, בכלים אלגוריתמיים, זה מעניין, זאת אומרת, זה לא שאתה לוקח גדולה ואתה בבוקר הופך להיות ממציא, אלא ישנם כלים אלגוריתמיים, איך לפרק את הבעיה, להביא אותה לסתירה הקיומית. ישנה איזושהי סתירה קיומית, אנחנו כמובן לא נספר את הסיפור עכשיו, אבל ישנה סתירה קיומית שהיא הבעיה, ואם אתה זיהית את הבעיה, מרגע זה הפתרון הוא טריוויאלי, בלי שום הוספת משאבים. אני אתן לכם שנייה לנחש מה היה הפתרון ההמצאתי. לקשור את הכלב הקטן לכלב הגדול. אתה ענק. אתה תותח. אתה תותח. זאת אומרת, הפתרון הזה הוא ממש המצאתי. לא הוספנו שום מרכיב למערכת, היא נשארה אופטימלי, כולם הפי, הקטן והגדול, החוט, אותו קולר שהיינו קושרים את הכלב, נשאר, פשוט במקום לקשור אותו לעמוד, קשרנו את הגדול לקטן. ענק. אתה אגב דוגמה של אחד מאחוזון, יש אחוז אחד בכיתה, שרה תספר על זה כי שרה מלמדת את זה פיזית במכון הטכנולוגי בחולון, שכבר כשעושה את האינטרדקשן לקורס, יש תמיד את המבריק האחד או השניים שבאמת לא זקוקים לכלום, כי יש להם את הוויץ הזה והם מיד מנחשים אותו. הרוב הם אנשים פשוטים, לא כמוך, שזקוקים לאלגוריתם ויעשו את הקורס. זה מה שאנחנו רוצים לפתח פה במהלך הטמפוס. מילה אחת על המכון הטכנולוגי חולון, הכנסתי את הקורס הזה של חשיבה המצאתית, איזה שנה שנייה שהוא רץ, שרה מלמדת אותו, הפכתי אותו לקורס בחירה, כלומר סטודנט יכול לקחת אותו ממש כמו קורס בהנדסה באלקטרוניקה, יש להם עוד שניים, יזמות שיווק וחשיבה המצאתית, אלה קורסים שנחשבים לקורסי בחירה לתואר, ולדעתי זה פורץ דרך, למרות ששמעתי עכשיו מאורנה בבראודה, אבל עדיין זה לא מקצוע בחירה אצלם, אז אנחנו לוקחים את זה כמקצוע בחירה, כי החשיבות של חשיבה המצאתית מאוד מאוד גבוהה ביניהם. תודה רבה לכם. אפשר לשאול שאלה? בבקשה. הפיתוח במסגרת טמפוס יניב קוריקולום חדש לקורס הזה, או שאתם פשוט תרגמו את הקורס הזה אנחנו הולכים לפתח קורס חדש, אבל שהוא יהיה משותף ב-e-learning, הוא בעצם אמור להיות קורס הקונטנט שלו חוצה דיסציפלינות, כי היום אנחנו עושים את זה להנדסה. זה אמור להיות גם לכל הדיסציפלינות. כי בעצם אתה רואה שההמצאתיות היא לאו דווקא בהנדסה. היא טכנולוגית, אבל היא יכולה להיות בחוצה דיסציפלינות. זה משהו, יצור חדש. זה המון הרמות להנחתות פשוט. אנחנו יכולים לפרוש ולקיים הרבה, אבל אני חושבת שהמהות של מה שאולי שמענו עד עכשיו זה שיצירתיות, חשיבות זה מיומנות, אפשר ללמד אותה ואפשר להשתפר בה. ואנחנו לוקחים את כל הקונספטים האלה ובעצם מיישמים אותם